שלום, היום אנחנו נסביר כיצד להרכיב קירת שדה. בכדי לעשות את הסרטון לא כזה ארוך, אנחנו הרכבנו חלק מהחלקים כבר מראש. בגדול זה מגיע גוף הקירה, זה מגיע עם שתי מברים, 4 רגליים כאלה, כמו שיש פה, וכמובן חבילה של ברגים. ונתחיל בעבודה. מה שחשוב להדגיש זה דבר ראשון, אנחנו מתחילים תמיד מהרגליים, למרות שהרכבנו פה גם את המבר לפני כן, זה כדי לקצר את התהליך, חשוב להדגיש את זה. אבל מה שעושים, ברגליים יש מגרעת, המגרעת הזאת היא חייבת לשבת בפינה, לא בצורה כזו, לא בצורה כזו, אלא פשוט בצורה כזו. אנחנו כרגע מרכיב, נשבר את הבורג מגיע מלמטה, בצורה הזו, למרכז הפינה. חשוב לשים את הברגים ואת השייבות על פי הסדר שהיה באריזה. ובשלב הראשון אנחנו מהדקים עם היד בלבד. לאחר מכן בורג שני, עוד פעם, על פי הסדר הזה, ככה אנחנו גם נסיים אחרי זה את הבורג. רגע, ככה תראו את הבורג. הרגל בפינה, שייפק את הבורג, ואז את הרגלית, מייצבים. שייבה ראשונה, שייבה נוספת. חשוב לשים את כל החלקים, לא להחסיר שום חלק, כי החלקים האלה מאוד מאוד חשובים לייצב את הקריים ולייצב את ההידוק של הבורג. בשלב הראשון אנחנו מהדקים עם הידיים, עוברים לשלב השני, מתחילים לחזק. לאחר מכן אנחנו ניתן עוד הידוק עם המברגה, מפתח 10, פשוט 11. צד אחד 10, צד אחד 11, זה מפתח 10 בכל אופן. אחרי שהידקנו את החלקים, עוברים למבער. חשוב מאוד לשים לב שהמבער הוא במרכז. יש מצב אחר שאנחנו יכולים לטעות והמבער הוא לא במרכז הריבוע, אז חשוב לשים לזה לב. מניחים אותו על החריצים. בורג מלמטה, גם פה. רגע. שייבה ראשונה. שייבה שנייה. עם ההידוק. בשלב הזה מחזקים ביד. תכף אתם תדעו ותבינו גם למה. אוקיי. מלמטה. הידוק ראשון. הידוק שני. שייבה, סליחה, ברור. ובסוף את ההידוק. מחזקים בידיים. עכשיו אנחנו בשלב זה רואים מברים יחסית רופפים, מהסיבה הפשוטה שאנחנו צריכים להתאים את הרמפה של הברזים. להרכיב את הקיריים, אגב, לא צריך להיות טכנאי גז מוסמך, אבל כדי לחבר אותו לגז חייבים להיות טכנאי גז. אנחנו נשים לב, יש לנו פה 4 ברגים, אנחנו מפרקים אותם. ואחרי שאנחנו מפרקים אותם, אנחנו יכולים לבחור באיזה צד, באיזה כיוון אף גומי יישב, ככה או ככה. במקרה הזה נשיב אותו בצורה הזאת. בשלב הראשון אנחנו את השתיים הראשונים מהדקים. עדיף עם היד בהתחלה, כדי שלא תלך ההברגה. כשאנחנו מרגישים שזה הולך חופשי, אז אפשר אחרי זה להדק, אבל לא בשלב הזה. גם פה. גם. עוד רגע, זה קצת הסתבך. אוקיי. הכל, אתה תבדוק עם היד או שלא, הוא החליט להתעקש, אנחנו נתעקש איתו גם כן. אין ספק, צריך מעט סבלנות, אבל זה עובד. זה עובד וזה משתלם.
יש שם מעברים לא יציבים, אז בורח פה החור מהבורג. בכל זאת מתעקש, אבל אנחנו נוותר לו. זהו. תפסנו אותו. שתי הברגים הנוספים. עוברים לפה. בורג ראשון. פשוט קשה לראות את החריץ. והמעברים לא יציבים, אז זה זז טיפה ימינה, טיפה שמאלה, אבל רק בדרך הזו אפשר להרכיב את זה, אין דרך אחרת. אחרת פשוט אנחנו נמצא פתאום תמות קצר או ארוך מדי, וזה בגלל הכיוונים של המעברים. זאת אומרת, אם אנחנו נרכיב את המעברים צמוד מדי או רחב מדי, אז המוט הזה לא יוכל לשבת עליו. בשלב זה אנחנו הופכים חזרה, ואנחנו מחזקים את הברגים. כמו שאתם רואים, אני אתן קונטרה מלמטה לבורג. פעם הראשונה, ואז זה פשוט מאוד, אחרי זה עובד חלק. חיזקתי אותו. אני אתן חיזוק עם היד. יופי. בשלב האחרון למעשה אנחנו מעתקים עם המברגה את הברגים שהידקנו ביד. לא צריך להשתגע, לאט לאט, כדי לא להרוס את ההברגה. או לא לשבור, מעט עדין. הקרעים האלה מעט עדינות. בואו נראה שהכל יציב, אנחנו בודקים שהכל יציב לנו. כן, נותנים חיזוק קטן במברגה. פה זה היה מצריך עוד חיזוק טיפה. פה לא. ופה לא. בגדול, הקרעים מורכבות. כך נראות הקרעים אחר ההרכבה. ברזי שליטה. סוגרים אותם. אף גומי. שוב פעם, בחיבור הגז, להשתמש בטכנאי גז, כי לא לשכוח שגז זה עניין של מומחים. תודה.